מה עם הציבור? קיבלו תה? יש פה מוסלם. יופי. הוא דרך חושב... שמחת דוד בשמיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. שהכל נהיה בטוח. אמן. נמשיך עם את התה הזה. ולעולם הבא. מקצועי יפה. מקום לתפארת ברוך השם אשריכם. אשריכם תגדל מעלתכם בעזרת השם. בית השם יפה. בת כל כך. כבוד השם יתברך השם וישלם. שכרכם הטוב ותהי משכורתכם שלמה. מעם השם אלוהי ישראל אמן. יש דבר מעניין. הלכות חנוכה. יש לנו פה שולחן ערוך, או משנה ברורה, או כף החיים. יש כף החיים חלק שמיני, הנה לא שולחן ערוך, הנה פה, כף החיים? חלק חטא. תשמעו בוא נדע מה מעניין. עכשיו אנחנו נמצאים בתוך ימי חנוכה, קדושים והטהורים. זה דבר מאוד מעניין. עכשיו מדליקים החנוכיה ברוך השם. זה עושה פרסום לנס מאוד מאוד גדול. והאמת היא שהשם ברח מאוד מאוד שמח בזה. כי באמת ככה מתפרסם הנס. מתפרסם שמו של הקדוש ברוך הוא. כתוב בשולחן ערוך בסימן תר"ש ע"ז. כמו השנה הזאת ועוד 100. השנה תשע"ז בסימן תרע"ז. מה כתוב סביבה? הנותר ביום השמיני מן השמן הצריך לשיעור ההדלקה. אדם הדליק חנוכיה. ביום השמיני נשאר קצת שמן. ממה שנשאר בכוס. לשיעור ההדלקה. עושה לו מדורה. שרופו בפני עצמו. שהרי הוא קצת למצוותו. והיא נתערב בשמן אחר. ואין 60 לבטלו. יש מי שאומר שאין להוסיף עליו כדי לבטלו. יש פה גם עוד דבר מאוד מאוד מעניין. נשאר ביום השמיני מהשמן. אומר שולחן ערוך עושה לו מדורה בסוף. למה הוא קצת למצוותו. יש אנשים רוצים לשמור את השמן הזה. יש כאלה מקומות שהיה מקובל בידם שהשמן שנשאר בחנוכיה, לא, יש בו סגולה לרפואה, בעיקר יש אנשים שנהיה להם ברגל שושנה. שושנה זה זיום שנוצר ברגל. בדרך כלל הוא בא, בדרך כלל יותר קל שהוא בא מהגזמה שיש ברגליים. אדם דרך על משהו לא נקי, ואז החיידק שנכנס עולה, תוך כמה ימים יש זיום בחלק התחתון של הרגל. בתחילת העולם מדבר על השם שנשאר מהחצי שעה ראשונה. שנייה, בדיוק אני נדבר. עכשיו, היה מסורת אצל כמה קהילות שהיו לוקחים את השמן שנשאר, היו מורחים אותו על השושנה, היה באיזה כאין סגולה שיחלוף השושנה הזאת. היה בטריטוריה שלנו הרב יורם, הפעיל איזה סימן בשם חכמים, הפיוט, מן יותר קנקני, נעשה נס השושנים. מן יותר קנקני, ממה שנותר בקנקני,
השמן, נעשה נס, שושני, עוד דוגמא למעשה לאמור לך, אני אגיד לך, תשמע, תברח מזה על הרגל, תברח מזה על היד, תברח מזה. מועיל. לא סתם רוצה להשתמש. אם זה מותר או לא. בא מראה לשולחן, אומר לנו, מה שנשאר בשמן? צריך להיות מדורה לשרוף את זה. לא כמו שאמר נכון הצדיק הזה, רבי? דן. רבי דן, השם ישמעו. דן גור אריה, יזנק ינבש. אמר דבר נכון, שפה כתוב מה שנשאר בזמן שצריך לשיעור ההדלקה. כמה עוד לא יגידו אותך חנוכיה? עוד לא יגידו חנוכיה, זכות. מה שנשאר לשיעור ההדלקה, אז זהו, רבותיי, מצווה גדולה. הדליקו לפני ערבית, חנוכיה. היום לא הדלקנו, לא. תורך, תורך. מה אלוהים מלך העולם אשר קדישנו ומצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. איזה יופי. בשולחן אנחנו מדליקים נר חנוכה בבית הכנסת וברכים עליו. זהו רבותיי החביבים האהובים. בתוך החצי שעה הראשונה של נרות דולקים, זהו זמן שמצווה תעשה מן התורה, מדרבנן, שהנרות ידלקו. כעבור חצי שעה, כבר עבר הזמן של נרות חנוכה, עיקר הערך. עכשיו, אז כל העניין הוא חצי שעה. וזה מענה רבותיי החביבים, לא היה עניין שהנרות ימשיכו לדלוק אחרי חצי שעה. אומרים בזמננו, מי שמדליק בנר שמן, רוב נרות השמן מחזיקים מעמד 3 שעות, 4 שעות לפעמים, 5 שעות אפילו. למה רבותיי? כי היום יש נרות שמן, רוב העם מדליקים בנרות שמן. בזמנם לא היה עניין להדליק להרבה זמן. ולמה רבותיי? כי בזמנם מדליקים בחצות הכוכבים. חצי שעה אחרי חצות הכוכבים לא היית רואה נפש חיה בחוץ. אפילו בן אדם אחד לא היית רואה בחוץ. זה היה דבר מאוד מאוד פילי. אפילו איש אחד לא היית רואה בחוץ. וזה גם מובן רבותיי מבחינה הגיונית. גם בזמן שלנו, ברוך השם, יש תאורת רחוב, יש תאורת חשמל. תראו איזה תאורה יפה יש לנו פה בבית המקדש הנפלא הזה. תארו לך רבותיי החביבים האהובים שלא היה חשמל בכלל. לא חשמל, לא גנרטור, לא... איך היה העולם? כל התאורת רחוב מכובדת עכשיו. כל התאורה יפה הזאת שאתה רואה פה לא היה פה. התאורה היחידה שהייתה זה היה רק נרות. אז מה היה קורה רבותיי? רוב העולם הגיע הביתה, רציתי כוכבים, יש חושך, אין מה לעשות בחוץ, אין את מי לראות, אין את מי לפגוש, נכנסים הביתה, לא רוצים להישאר בחוץ. ולכן רבותיי בזמניהם, חצי שעה אחרי צאת כוכבים, כבר לא היית רואה אנשים בחוץ בכלל. זה הרבה לפני בדרך כלל, אבל חצי שעה אחרי לא היית רואה. ולכן תקנו חכמים, שההדלקה תהיה עד שיעור חצי שעה. אבל אחרי חצי שעה. זה באמת שהזכיר הצדיקת רבי דן השם ישמעו. מתי כל השאלה אם מותר להשתמש בשמן או לא, זה רק במידה והשמן הזה היה לחצי שעה, ולא דלק חצי שעה. זה לא קרב השעה וכבדה החנוכיה. השאלה אם מותר להשתמש בשמן הזה או לא. זה סגולות. אבל אם השמן דלק יותר מחצי שעה, אז אחרי שזה יותר מחצי שעה, אז בוודאי שמותר לי להשתמש בשמן, מה שאני רוצה. כי אחרי שדלק חצי שעה, ואין בזה שום בעיה. ולכן רבותיי החביבים, כל השמן שיש בחנוכיה, אחרי שדלקה חצי שעה,
על הבן שאלה, ודאי שמותר להשתמש בו. אבל השמן שהיה בתוך החצי שעה הראשונה, וכבתה החנוכיה, כאן אנחנו יכולים לשרוף אותו. למה? כיוון שהוא קצה למצוות. יש מי שאומר שגם לא יערבב אותו בשמן אחר. יש לנו רבותי הלכה שאומרת שכשאתה לוקח דבר שאסור להשתמש בו, והוא מתערבב בדבר שמותר להשתמש בו, אז הדבר הזה מתבטל אליו. הדבר הזה שאסור להשתמש, אם הוא מעורבב בדבר שמותר להשתמש, אז זה מתבטל, האיסור שלו מתבטל ונהיה מותר. למשל, ניקח דוגמה רבותיי, בשר בחלב. בשר בחלב התורה עצמה אסרה את זה. 3 פעמים אמרה התורה, לא תבשל גידי בחלבים. אחד לאיסור אכילה, אחד לאיסור הנאה, אחד לאיסור בישול. עכשיו רבותיי החביבים אמרו, אם אדם אישה בישלה עוף או בשר, העבירה איזה כוס נס קפה מעל הבשר, כשהיה פתוח הסיר של הבשר, ופתאום עשה איזה אפצ'י מעל סיר הבשר, היה אצל הרעד רגע, קצת להכנה, לתוך סיר הבשר. מה נגיד, נזרק את זה לפח? אם זה קורה באיזה בית מרוקאי רציני, לאחד הילדים, 2 סתירות, הילד לא יכול לפח, וגם הסיר לפח. אבל אני ככה, אני יותר מנסה להיכנס לעומק ההלכה. מה הדין של האוכל הזה? מה הדין של הסירים? מה הדין של מי שנשבר לו? התשובה היא רבותיי החביבים. אם בכמות הבשר והירקות והמים והתבלינים והכל, אם בכמות הזאת יש פי 60 מקצת החלב שנשפך בכוס, זה מותר. אם יש בזה פי 60 ממעט החלב שנשפך בכוס, זה מותר. למה זה נקרא בטל? ב-60. לפעמים אדם אומר לך, לא, אצלי אין דבר כזה. לא יקרא אצלי שום היתר. אם טיפה נשפך, אני מעיף את זה. בסדר. זה, כשהוא לעצמו יעשה מה שהוא רוצה. אז תארו לכם בן אדם הזמינו אורחים אליו. תזרוק את כל מה שהכנת, מה תגיש להם? אז תארו לכם, זה קרה יום שישי. זה קרה לך בדיוק באוכל של שבת. אז אם אתה לבד, בסדר, זה מה שאתה רוצה. יש לך משפחה, לא יאכלו בשבת. זה תכניסי מאוד מאוד קשה. אז מה נעשה רבותיי? זה נקרא לך אומרת בטל ב-60. מה זה בטל ב-60? אם יש פי 60 במעט של החלב, זה בטל ב-60. בבשר, ברוטב, הכל זה בטל ב-60. אם אתה לא יודע? אם הוא לא יודע, באמת, איך לרב של השכונה? נגיד נשפך עכשיו חצי כוס על סיר. לכן באמת צריך, במידה ולא יודעים, זה הכלל תמיד חכם, הוא יודע ללמוד את זה בכל מיני אפשרויות. וגם בספק של זה, ברוב המקרים, יצא הספק ברוב המקרים להקל. שמע בלטשית, לא? מסתכלים גם על בלטשית, בוודאי. אבל השאלה היא, במידה וזה, אם זה יצא אסור, אז מה שזה בלטשית, זה נכון. כן, אבל אם אפשר להתיר את זה על פי ההלכה, אז משתדלים להתיר את זה. השאלה כזאת, זו שאלה מאוד מעניינת. ולכן הגענו לזה. האם, כמו שאומר הצדיק הזה, נשפך לי קצת חלב לתוך סיר של בשר. הביאו שם חכם אחד שיודע לאמוד את זה. אומר לך, תראה, בבשר, תפוח אדמה, ירקות, מים, כל מה שיש פה, מול החלב שנשפך, יש פי 50, אין פי 60. כרגע זה אסור, אבל יש לו רעיון. מה הרעיון שיש לו? להוסיף לכמות. להוסיף. תביא עוד קצת תפוחי אדמה, עוד קצת מים, לא עוד חתיכת עוף. סך הכל לגבי פי 60.
אם זה מותר או שזה אסור. אם זה מותר או שזה אסור. זה בשר בקר לעוף. באמת רבותיי החביבים הרבים, זה נקרא בהלכה, לא מבטלים איסור לכתחילה. לא לוקחים דבר שהוא אסור, הופכים אותו למותר. אם זה כבר יתבטל, זה מותר. אבל לכתחילה לקחת דבר אסור, ולהפוך אותו למותר, לא עושים את זה. זה רבותיי, בדבר שאסור מן התורה. אבל דבר שאסור מדרבנן, מותר. יש הבדל רבותיי, לא למעשה, רק בעיקר ההלכה, בין בשר בהמה בחלב לבשר עוף בחלב. בשר בהמה בחלב זה אסור מן התורה. בשר עוף בחלב הוא אסור רק מדרבנן, לא מהתורה. מהתורה מותר לאכול עוף בחלב, מהתורה. אבל למה הרבנן גזרו לא לאכול עוף בחלב? כיוון שהרבה אנשים רגילים לקרוא לעוף בשר. תמיד זה המגע של הבשר. אתה מסתכל, אתה רואה רק עוף, אבל זה עוף, לא בשר. תודה רבה. אז הרבה אנשים רגילים להגיד לעוף בשר. אז כיוון שככה, אמרו החיים הקדושים, עצם העובדה שזה עוף, נעשה את זה כמו בשר. שיהיה אסור לאכול בשר בחלב, יהיה אסור גם עוף בחלב. אבל יש הבדל גם להלכה למעשה ביניהם. בשר בחלב אסור אפילו רבותיי למכור, כי אסור בהנאה. אם אני מוכר אני נהנה, אבל עוף בחלב מותר בהנאה. זה פעם כזה מעשה רבותיי. סיפר לי הרב של באר שבע, שפעם הוא היה בלונדון. היה בלונדון, היה שם יהודי יקר, שיש לו רשת מסעדות ענקית של מזון בזול. יש לו רשת מסעדות ענקית מזון מהיר בזול. מה זה המזון הזה? לחמניה. על הלחמניה שזה נקניק כזה. ועושים מהלחמניה הזאת, לוקחים לחמניה, שמים כמו נקניק, ושמים על זה גבינה צהובה. הגויים שם חוץ לארץ. כל האוכלים את זה גויים שם. אבל הבעיה, לוקחים את הגבינה כשהיא רותחת, שפוחים את זה על הנקניק, כשהוא רותח, נקניק בשר. אז איך הגויים הרשעים האלה אוכלים את זה? עכשיו הרשעים האלה. עכשיו, היהודים לא נרקים את זה. היהודי היקר הזה שהוא בא לבית של המסעדה, שיקע אותו השם, התקרב להשם, עשה תשובה, התחזק, בא אצלו חבר. אמר לו, שמע, אתה חבר יקר, עכשיו שזכית להתחזק בתשובה שלמה, זהו, אתה חייב להעיף ממך את כל המסעדות האלה. למה? מה זה למה? בשר וחלב. אדוני, אני לא אוכל את זה. אני לא אוכל את זה, ואתה יודע, אנחנו עובדים במזרות, שבכלל אין שם יהודים. כל הלקוחות גויים. אני לא אשמע טוב. זה שאתה לא אוכל, אתה לא אוכל. אבל בשר בחלב הוא אסור לא רק באכילה. הוא אסור גם בהנאה. חיים לא נהנה מזה, אני בכלל לא אוכל מזה. אדוני, לאכול אתה לא אוכל. אבל אתה כן נהנה מזה. למה אתה נהנה מזה? סוף היום, מי סופר את הכסף? יש לך 30 מסעדות כאלה, 50, 100 מסעדות כאלה. מי סופר את הכסף בסוף היום? הכסף מגיע אליך. אתה נהנה או לא נהנה? אתה נהנה. ואז באמת נכנסתי. אז סיפר לי הרב של באר שבע, שאותו שבוע בלונדון. ובא לבעל המסעדה עם השינה הזאת. זה ולא רעיון יפה. הוא אמר לו, הנקניק של הבשר שאתה שם. איזה בשר זה? הוא אמר שיש שם בשר. זה בשר שהוא בשר בקר. פשוט כזה, שם אותו. אמר לו, הבשר הזה, איפה אתה קונה את זה? אנחנו מייצרים את זה.
קונים במשחטות, לוקחים קצת בשר, אנחנו עושים נקניק. כלומר, יש לך הבדל עם מקום הזה, מקום הבשר הזה. תיקח בשר של עוף, תעשה נקניק עם החלב, הכל רע לכם, הבשר של העוף. אמרו לו אותו דבר, לא רגיש. אבל זה של עוף, בשר של עוף. לא עושה תראה. בשר, בהמה וחלב אסור גם בענה. בשר עוף וחלב אסור באכילה, מותר בענה. ולכן זה עכשיו מותר לך, אני קורא את זה להם. ככה באמת רז. אז יש הבדל רבותי בין בשר בהמה וחלב ובשר עוף וחלב. בשר עוף וחלב אסור מדרבנן. בשר בהמה וחלב אסור מהתורה. יש לזה רמז בפסוק. כתוב לא תבשל גידי בחלב עמו. זה הפסוק, לא תבשל גידי בחלב עמו. אמר רבי יוסי הגלילי, הפסוק הזה לומדים שהעוף וחלב מותר מהתורה. לא תבשל גידי בחלב עמו. אומרת הגמרא, מי שיש חלב לאמא שלו. תראה, בוא נראה. אצלה הגידי אין חלב לאמא שלו. לא תבשל גידי בחלב. רבותיי החביבים, אם זה עוף וחלב, בשביל את זה, מותר לאכול את זה. בשר בהמה וחלב, עכשיו, מה זה קשור לחנוכה? אם נפל החלב בתוך הסיר של העוף, בדקנו לשפי 50, אתה רוצה להוסיף על זה, מותר להוסיף, אם זה בשר עוף, מותר להוסיף על זה ירקות, מים, נגיע לפי 60 לבטל. אם זה בשר עוף. אם זה בשר בהמה, לא, אסור להוסיף. כיוון שבשר בהמה, האיסור שלו הוא מן התורה. אם אנחנו מוסיפים על זה, זה נקרא לבטל איסור לכתחילה, ולכן אסור. עכשיו, השמן רבותיי הרבי של החנוכיה. אם הוא אסור מדרבנן. מדרבנן מותר לערבב אותו בשמנים אחרים, ואז השמן הזה יתבטל בתוכו. אבל היום רבותיי בזמן שלנו, כמעט אף אחד לא נתקע בבעיה בשמן של החנוכיה, מה שנשאר. כי היום כל אלה שזכו יש לחנוכיה של שמן, מדליקים אותה. והחנוכיה הזאת, אחרי שהדליקו אותה, עבר יותר מחצי שעה. כיוון שעבר יותר מחצי שעה, אז מותר להשתמש בשמן. זה רבותיי החביבים, מסקנה מותר להשתמש בשמן. אבא, הטרטור של הרב יורם, בכמה רמזים יפים על החג הקדוש הנפלא הזה, חג החנוכה. הרמז האחד אומר אבא, אם תספור, מתחילת בריאת העולם, מתחילת התורה הקדושה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. תספור דבר מאוד מעניין, יש פה 25 מילים, עד המילה אור, תראה. דבר מאוד מעניין במאמר. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני התהום. ורוח אלוהים ורחפת על פני המים, ויאמר אלוהים יהי אור. המילה 25 בתורה זה אור. רבותיי, מתי זה חנוכה? ביום ה-25 לחודש כסלו. אז פה גם נתן לנו התורה, מקבלת התורה, שביום 25 לחודש כסלו יהיה לנו אור. איזה אור? אור החנוכיה. יש עוד רמז הבא יביא. יש מסעות שעם ישראל נסעו. כתוב פרשת מסע, וייסעו ויחנו, וייסעו ויחנו, וייסעו ויחנו. המסוע, ה-25 היה, וייסעו ממתקע ויחנו בחשמונה. החנה ה-25 הייתה חשמונה. מה זה חשמונה? משורש החשמונאים. חשמונאים מתי זה היה? ב-25. יש פה רמז יפה מאוד, שהתורה למתנו שב-25 לחודש יהיה חנוכה. השאלה היא רבותיי, למה דווקא חודש כסלו צריכה שיהיה בו את חנוכה? אבא, אתה זוכר הרב יורם, הביא את דברי רבנו הטור. הטור כותב דבר מאוד מאוד מעניין.
לפי הפירוש. דבר מאוד מאוד מעניין. אומר הטור, כשעם ישראל עליהם השלום יצאו ממצרים, השם ציווה את עם ישראל לעשות משכן. בנו להשם משכן יפה במדבר. עבדו על המשכן, בצלאל, בנו אנשים טובים, אנשים צדיקים. רבותיי, נהיה מוכן המשכן. באיזה יום מוקם המשכן? א' בניסן. חודש ניסן, א' ניסן מוקם המשכן. אז רואים לנו חז"ל הקדושים. דבר מאוד מאוד מעניין. המשכן היה מוקם באלף ניסן. מדעו לכם בסוד. המשכן היה מוכן כבר מכ"ה בכסלו. כך אומר הטור. מכ"ה בכסלו היה מוכן המשכן. אותו יום נהיה מוכן המשכן. ולמה השם לא הקים אותו עדיין? כי השם אמר ניסן זה חודש שנולד יצחק אבינו. אז בואו נכבד את יצחק אבינו ונשמור על המשכן לחודש שבו הוא נולד. לכבוד יצחק אבינו. אז באמת שמרו על המשכן. לכבוד יצחק אבינו שנולד בחודש הזה, חודש ניסן. אבל בא חודש כסלו אצל השם. אמר לו ריבונו של עולם, אני חס ושלום, קטונתי מלהתערב בדברים האלה. אבל עד שזכיתי, שברוך השם בי ושלמה מלאכת המשכן. הנה היום בכ"ה כסלו ושלמה מלאכת המשכן. אתה מעביר את השמחה הזאת לחודש ניסן. למה? השמחה הזאת תישאר אצלי. אמר לו השם, תשמע, אתה ביקשת דבר טוב, ביקשת דבר נכון, ביקשת דבר גדול, אבל אני כבר העברתי את זה לניסן. לא לכבוד ניסן, לכבוד יצחק אבינו שנולד בניסן. אבל בגלל שביקשת דבר טוב, אני אגיד לך מה הפיצוי שלך. שבאמת, עוד מעט יבוא דור, ועוד פעם יהיה חנוכת המשכן, חנוכת המזבח יהיה. ואז בחנוכת המזבח, מי שיהיה שם באותו זמן של חנוכת המזבח, באיזה תאריך זה יהיה, זה בתאריך שלך. אמר לו השם, מתי זה צריך להיות? כ"ה כסלו, תאריך הקמת המשכן. אני דחיתי את זה, ודחיתי את זה לראש חודש ניסן. עכשיו אני אומר לך, חודש כסלו, פעם אחרת תהיה חנוכת המזבח, כ"ה כסלו. ולכן רבותיי עשו חנוכת המזבח. למה חנוכת המזבח? כי בהתחלה כתוב שמה שהרשעים האלה, היוונים, נכנסו למקדש וטימאו את כל השמנים. גם הרסו את המזבח. אלה הרשעים הרסו את המזבח, חיללו את הקודשים. היה צריך לפנות הכל מחדש. אז בנו את המזבח מחדש. ונתנו לכל נשיא שבט להקריב קורבן ביום אחד. כמו בהקמת המשכן. והיה מקריב ביום הראשון, עכשיו בנעמי האדם ומצלילה. ביום השני נתנאל בן צורה. ביום השלישי נהיה באחר. ככה הם הקריבו כל אחד ואחד בתור. הקריב את הנאות, הקריב את זה כדי להודות למלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. לכן רבותיי החביבים, חנוכה זה אור גדול מאוד. אנחנו תמיד רגילים לחשוב, זה הפשט, שהיוונים הרשעים, מה הם עשו? ביקשו להשכיח מעם ישראל את התורה הקדושה. אנחנו רגילים לחשוב. ביקשו להשכיח שהתורה היא של השם. אמרו שילמדו תורה, לא מקצוע בעלמא. כמו אחד אומר חשבון, מתמטיקה, גמרא, אבל אין שום קשר בין התורה לבין יראת שמיים. חס ושלום. זה מה שרצו היוונים לומר. מה שרצו היוונים לעשות, ליצור מצב כזה שלא יהיה שום קשר בין התורה הקדושה לבין נותן התורה. לכן אומר הרבי, שימו לב בנוסח של הניסים, ביקשו לשכחם, לא כתוב לשכחם את התורה, לשכחם תורתך, אומר הרבי, לשכח מהם שהתורה היא שלך. אמרו להם, תלמדו תורה, כמו שלמדו מתמטיקה, אין שום קשר להשם. ככה ילמדו תורה. אמר השם, לא. זה תרבות ירה. ללמוד תורה ולא לחשוב על השם, זה תרבות של ירה. כל אחד שבא לפה
למה הוא בא לפה? בגלל אהבת השם שיש פה. את זה רצו היוונים להפריע. רצו היוונים הרשעים להפריע את זה. ברוך השם, לא נתן להם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ואדרבה, נעשה כזה נס לעם ישראל. ברוך השם גבוה יד עם ישראל על הרשעים האלה. והוציא אותנו השם מעבדות לחירות. משימו לגאולה. מאפלה לאור גדול. לכן רבותיי האהובים. כשעם ישראל ראו שאין שמן, שלחו מישהו להביא שמן. הדרך הייתה להביא שמן, 40 קבוצה. ולא מצאו שמן טהור. רק שמן טמא. אז זה שני רבותיי החברים. לא מצאו שמן טהור. היו יכולים במקום שיקרה נס, שטיפת שמן שמצאו ידלוק 8 ימים, אפשר שידליקו בשמן טמא וזהו. רואים חז"ל הקדושים. הם לא ידליקו בשמן טמא. כי כל מה שהיוונים רצו, שילמדו תורה. אבל מתוך שמנים טמאים. לכן לא שפכו את השמן. אמרו טוב, הנה שמן, אבל שמן טמא. מה התפקיד שלנו רבותיי עם ישראל? לעשות שמן טהור. פח השמן הטהור. שבאים לראש העין רבותיי. בבית המקדש הנפלא. ורואים בשעה כל כך מאוחרת. ציבור כזה מתוק. שבאים לפה רק מסיפה אחת. בטוח שאף אחד לא בא לפה, תתגלגל מהמיטה. כל מי שבא לפה רבותיי עכשיו, זה רק מסיבה אחת. יש לו אהבה גדולה בלב, להשם יתברך. זו הסיבה היחידה שאנשים נמצאים. וזה אוויר קר, קשה לעבור. אבל אנשים באים בשמחה, בגלל רבותיי הצימון שלהם, להשם יתברך בתורתו הקדושה. לכן היום ששמחתם את השעה רבותיי. השם הטוב לא יפסיק לשמח אותם. כולכם רבותיי, תעלו מעלה. מדרגה למדרגה, בשמחה, בששון, באהבת השם, באהבת ישראל. ונזכה כולנו רבותיי, לחזות בנועם השם, לבקר בהיכלו, ביד משיח צדקנו, מלך ביופיו תחזינה עינינו בשובו של ציון, והייתה להשם המלוכה. בשמחה וטוב לבב, אין לי ספק רבותיי שאבא יקר ערב ראשנו, הרב יורם, שהוא כל כך אוהב את המקום הקדוש הזה, בעצמו נמצא פה. בעצמו נתפלא עליכם. וכל הקהל הקדוש הזה, לפני מלך מלכי המלכים, מלך הקדוש ברוך הוא, שנזכה בראותו עם משיח צדקנו, מלך ביופיו תחזינה עינינו, בשובו של ציון, אמן כן יהי רצון. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לעשות יפירה, ובאים לחוץ שנאמר חפץ למען צדקו, דין תורה ויעדיו. יתגדל ויתקדש מרבה. בעלמא דברה כרותיה והמליך מלכותיה והצלח רוחניה וקרא ושיחיה. בך יכון ומכון וכעת לכל בית ישראל בעגלה בזמן קריב אמרו אמן. מתנשא והתהדר והתעלה והתעלל שמי לקודשה ויכון לעילה מן כל ברכתה אשר אותה דשבחתה ונחמתה לבן בעלמא ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידהון ועל כל תלמידי תלמידהון להשכיל באורייתא קדישתא לי באתר הדין ולי בכל אתר ואתר אל ענה ולהון ולהון חינם חסדה ברחיים מקדם מהרי שמיה והרעה ואמרו אמן. שלמה רבה משמי החיים ושבע ושועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל אמרו אמן. עושה שלום רומה וברכה ועושה שלום לנו ולכל עמו ישראל אמרו אמן. יתברך שמו של מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא ורחמו יברך כל הקהל הקדוש הזה, שאין כמוהם בעולם. השם יעריכם לכם בטוב, אתכם העניינים, ברכת רבי דן, על התה הנפלא, קיים בו מעשי דאומן, השם ישמע ולחייהו, שמחה ונחת לכל הקהל הקדוש הנפלא הזה, וכן יהי רצון מרב.